דוקטור אורן חורב, אתה עוקב כבר הרבה מאוד שנים אחרי חמאס. אירוע כזה, איך הוא משפיע באמת על הארגון? כי דיברנו על החיסול או ניסיון החיסול של מוחמד דף, שעדיין אין עליו אישור רשמי, ואמרנו שזה טורף את הקלפים. אירוע כזה, של אדם שהפסיד לסינואר, הוגלה לקטר, עושה סיבובים בין קטר לטורקיה לאיראן, הוא טורף את הקלפים בחמאס, או שזה היה סמל שאנחנו רצינו לגבות מהפלסטינים. ההיסטוריה מלמדת שזה טורף את הקלפים בחמאס ב-2004, כשישראל חיסלה את אחמד יאסין ואת עבדלעזיז רנטיסי, זה שינה לחלוטין את המבנה של חמאס. ראינו שקיעה של הזרוע המדינית לעומת עלייתה של הזרוע הצבאית. אגב, הוא היה חלק מהסיפור הזה בתור מי שייצג את הזרוע המדינית, ולכן הוא לא היה כל כך מקובל על הזרוע הצבאית שמאוד התחזקה. בזמנו זה היה אחמד ג'אברי, היחסים שלהם לא היו משהו, אבל אין ספק שחיסולים כאלה משנים את הרשת, משנים את המפה. אנחנו חייבים להבין את זה. כל מי שאומר שלחיסולים אין משמעות וזה לא עוזר, סליחה, זה שטויות. זה דבר מאוד מאוד חשוב. משהו אחד קטן שקשור לחיסולים.